על כל אלה מצאה מערכת כתב העת אתמול, את מר עמית הררת ראוי לקבלת פרס אתמול לשנת תשע"ח. אני לא אקריא את שמות כל חברי המערכת, לא ליגע אתכם, על המכתב חתום יעקב יניב, מלכה יד בן צבי, פרופסור זאב גריס, יושב ראש מערכת אתמול, ומרווה בלוקה, עורכת אתמול. שיהיה הכל בטוב. מהמחיאות גם לזה ולי. אנחנו עוברים למצגת, מי נפיל אותה? מי? עמית, בוא, מתי מעט תקני אותה? אני צריך לסיים את המוזיקה, זה לא קצת מייגע. אז אני מסכם 5 דקות. כן, בדיוק. תכף נחליט את האור. כן, שיתחיל האור צבור, ברגע.